שלום לכולם, אני רותם גמליאל, אני מורה להוראה מתקנת, והיום אני רוצה לתת לכם איזשהו טיפ, איזשהו משחק שאפשר בעצם לשחק ביחד עם מילים, איזשהו משחק לימודי, ובואו נתחיל כדי שאני אוכל להסביר לכם ככה תוך כדי. אז מה שיש לנו פה זה בעצם מין טבלה כזאת שיש בה מילים, במקרה הזה מילים חד-עברתיות, בכל מיני תנועות. אני עובדת עם כל התנועות ביחד, ככה גם בשיטת הקריאה שבה אני עובדת, אבל לצורך העניין אם מישהו רוצה להכין בעצמו עם מילים מסוימות, אז אין בעיה עקרונית לפי המשחק הזה. אז מה בעצם אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את החוקים של המשחק 4 בשורה. מה החוקים של 4 בשורה? אתם צריכים בעצם, במשחק המקורי יש מין מטבעות כאלה, ואתם צריכים שיהיה לכם, איך אתם זוכרים? אתם צריכים שיהיה לכם או 4 לרוחב או 4 לאורך, אוקיי? טור שורה, או אלכסון. וברגע שיש לכם 4, ככה אתם זוכים בעצם. אז אני אמרתי את החוק הזה לתוך דף שבו בעצם אני משחקת עם התלמיד, לכל אחד יש לו טוש, בוחר איזה צבע שהוא רוצה, זה לא משנה. ובעצם מה שאנחנו עושים, מה החוק במשחק הזה? אנחנו צריכים לקרוא את המילה, אחרי שאני קוראת את המילה אני צריכה לסמן אותה. תור אני, תור הילד, אוקיי? לצורך העניין מורה תלמיד, הורה ילד, אח ואחות, שני חברים, מה שאתם רוצים, כדי לתרגל. אז אני אתחיל רגע לעשות לכם דוגמה כדי שתראו באמת איך זה עובד ואיך אני מנצחת במשחק. אז אני מתחילה ואני בוחרת את המילה עץ. אז אני קוראת את המילה עץ ומסמנת אותה. עכשיו הילד השני רוצה את המילה יד. אז הוא קורא את המילה יד ומסמן אותה. אוקיי, יופי. עכשיו אני קוראת את המילה גם ומסמנת. והילד רואה שאני מתחילה לעשות פה איזושהי שורה, אז הוא עכשיו קורא את המילה על. אז הוא סוגר לי את האופציה פה. ואני אומרת אוקיי. אני אגיד את המילה אח, כדי שאני אסגור לו גם את האפשרות. ואז הילד רואה שיש לי באותה שורה 2 כבר, יש לי אח. וגם, אז הוא אומר, היי, מה זה? אני לא רוצה שאת תנצחי. אז אני אקרא את המילה קול. ברגע שאני אקרא את המילה קול, אני אסגור לך את האפשרות לשורה. עכשיו, מה שקורה זה שתוך כדי אנחנו משחקים את המשחק, זה קצת ככה, אני גם צריכה לראות איך לנצח, ואני גם צריכה לראות איך אני חוסמת את הילד השני, או את המורה, או את ההורה. וזה משחק שמבחינת החוקים שלו הוא גם ממש אסטרטגי וכיפי, ואני מאוד מאוד אוהבת אותו, ועל הדרך הילדים באמת יכולים לקרוא את כל המילים שכרגע מופיעות. אז למשל, אני אומרת לילד, אוקיי, הבנתי אותך, אז אני אקרא את המילה שם, כדי שתהיה לי את ההזדמנות ליצור רביעייה פה. ואז הילד רואה את זה ואומר, היי, אני לא רוצה שתנצחי. הנה אני קורא את המילה בן. ולצורך העניין, כדי שאני אראה לכם איך מנצחים, אז בעצם בפעם הבאה הילד יכול לקרוא את המילה אף, ואז לנצח, כי בעצם יש לנו רביעייה באלכסון. אני כדי שאנחנו לא ננצח תוך שנייה, אז אני באמת עושה קצת מניפולציות בשביל שאנחנו נוכל באמת להתחיל לקרוא ולשחק את המשחק הזה כמה שיותר, כדי למלא כמה שיותר את הדף. אנחנו מאוד אוהבים את המשחק הזה, ילדים שלא מוכנים לקרוא פתאום כן מוכנים לקרוא, ואנחנו בעצם, אני יכולה לאתגר אותם. עכשיו אנחנו במילים חד-עברתיות, אחר כך אני יכולה לקחת דף יותר מורכב, לקחת מילים שהן מורכבות גם ממוספויות וכל מיני דברים כאלה, ממש ממש נחמד. את הטבלה הזאת אני השתמשתי בספר, אז רגע אני רוצה להראות לכם. זה הספר שהשתמשתי בו, יש פה כל מיני פעילויות, וחלק מהפעילויות, סתם אני אראה לכם דוגמת הטבלה שאני לקחתי,
זו הטבלה שאני לקחתי וצילמתי אותה. אפשר מאוד מאוד בקלות, אני אכתוב לכם גם, אני אשלח לכם מין קישור כזה, גם לעשות בעצמכם טבלה, גם האמת באקסל או במשהו כזה, לבחור מילים, וגם באיזושהי תוכנה שהיא בעצם מחוללת טבלאות, ומשחק מאוד מאוד כיפי. בעיקרון אני גם יכולה לשים שם מילים שהילד מכיר ושהילד אוהב, או שהילד מחובר אליהם. אנחנו יכולים עכשיו לשים המון מילים שקשורות למשל לחנוכה, או מילים שהילד למד באיזושהי זה, או לצורך העניין אני יכולה ככה להתכונן לאיזושהי הכתבה, כי בעצם אני יכולה לשים פה את המילים של ההכתבה והילד קורא אותה ומתרגל אותו. אני באמת יכולה להגיד לכם שיש לי כמה ילדים בכיתה ד' ה' שהם ממש סרבני קריאה והם ממש אוהבים לשחק וכמובן לנצח אותי. אני מקווה שעזרתי לכם, תספרו לי אם הטיפ הזה עזר לכם או לא, אם יש לכם טבלאות כאלה דומות שאתם יכולים לשתף את כולנו, אז אני מאוד אשמח. שיהיה לכם יום טוב ותעבירו הלאה, ביי ביי.